חבר הכנסת צביקה פוגל, עוצמה יהודית, לשעבר רמת פיקוד דרום, ועוד כמה וכמה תפקידים לשעבר. לילה טוב לך. לילה טוב, שרה. טוב, יש לנו כמה וכמה עניינים על הפרק. ראשית, בוא נסכם את סבבון הלחימה שהיה עכשיו. האם אתה מרוצה מהתגובה של צה"ל? האם זה היה אפקטיבי מספיק? אני לא מרוצה מסיבה אחת עיקרית. שאנחנו ממשיכים לקרוא לזה סבב. אוקיי. מה שאומר שאנחנו צפויים לסבב נוסף, או לסבבים נוספים. מה היית רוצה, שזה יהיה הכרעה? נדמה לי שזה עבר שמגיע לכל תושבי מדינת ישראל, לא רק לאלה שבעוטף עזה, כי האיום הזה הוא לא רק איום על עוטף עזה. הרקטות מעזה כבר הגיעו למקומות נוספים במדינת ישראל. אני חושב שהגיע הזמן שאנחנו נגדיר בצורה מאוד ברורה לאויבינו שאנחנו לא מתכוונים להמשיך לחיות על פי לוח הזמנים שלהם וסדר העדיפויות שלהם. אוקיי, אז בכותרת, מה זה אומר להשיג הכרעה? בעיקרון הכרעה זה אומר מערכה הרבה יותר משמעותית, שהיא לא רק מהאוויר, יכול להיות שזה כוחות בפנים, ויש שמרחיקים עד לכיבוש הרצועה. איפה אתה בתוך הסקאלה הזו? אני בתוך הסקאלה הזו במקום שבו הצד השני ישלם מחיר, שיבין בשלב מסוים שהוא גדול עליו ושכדאי שהוא יקבל את התנאים שלנו. למה זה נשמע כאילו כל כך פשוט? למה אנחנו לא עושים את זה אז? למה אנחנו לא הולכים לסיכולים ממוקדים? כי אין אצלנו, שרה, אין אצלנו את המנהיגות האמיצה שתקבל החלטה לעשות מערכה שתכליתה הכרעה. אין אצלנו, כולם מעדיפים לשלם מחירים קטנים בסבבים, או לנסות לקנות את השקט בכסף, ואנחנו מוכנים לחיות כל פעם לחודשיים, שלושה, שנה, שנתיים של שקט, ועוד סבב, ועוד מבצע. אין אצלנו אז אולי, סליחה שאני אומרת, אז כאלה. אולי, אני לא יודעת אם זה נכון לעשות את זה, אבל אולי בחשבון דמים זה כן נכון. כלומר, אם אנחנו מצליחים לשמור על שקט עוד שנה ועוד שנתיים וכולי, אז אולי זה כן נכון לעשות את זה. אני לא רוצה שילדים במדינת ישראל יגדלו בתנאים שבהם הם כל הזמן צריכים להתכונן למלחמה או לסבב הבא. כן. אני רוצה שהנכדים שלי יגדלו וישרתו בצבא ששומר על השלום ולא בצבא שמתכונן למלחמה. זאת השאיפה שלי, זה החזון שלי. זאת האידיאולוגיה שבעקבותיה הצטרפתי לפוליטיקה, וזה אומר שהמלחמה הבאה מבחינתי היא המלחמה האחרונה. נכון, זה דבר שאף אחד מאיתנו לא רוצה. מלחמה היא לא איזושהי ברירת מוצא, היא ברירת מחדל. אבל בואי נודע על האמת, שרה. המלחמה בינינו לבין אויבינו היא על האדמה ועל השליטה במדינת ישראל. אם לא נכריע אותם, יכול להיות שיום אחד נצטרך לוותר על המדינה היפהפייה שלנו. אוקיי, עכשיו הדבר הזה בעצם, והקו האידיאולוגי הזה שלך, מוביל אותך ואת חבריך למפלגה, להגיד היום לראש הממשלה, אנחנו לא בטוח ממשיכים ביחד. אתה חושב שזה נכון? כלומר, גם אם יש פערים אידיאולוגיים, פערים של מחשבה לאן, איך צריך לטפל בענייני הביטחון הפנימי והחיצוני שלנו, נכון לערער את יציבות הקואליציה? האופציה השנייה היא לא בטוח יותר טובה. לא, היא הרבה יותר גרועה. אבל אני מאוד מודה לך על השאלה הזאת, כי זאת באמת שאלת העיקרון האמיתית. אנחנו חשים שאנחנו חוט השדרה האידיאולוגי של הממשלה הנוכחית. באמת באנו מתוך אידיאולוגיה, באנו עם חזון, באנו עם דברים מאוד ברורים, הבטחנו לציבור שלנו משילות וריבונות וכבוד עצמי וכבוד לאומי. כל הדברים האלה הבטחנו, ואנחנו מייצגים פוליטיקה אחרת. פוליטיקה שבאה ואומרת, הבטחנו, ואנחנו גם באמת מתכוונים לקיים את זה. לא רק בשביל לקבל תפקידים ולהיות בכנסת, אלא באמת לממש את אותה אידיאולוגיה שהביאה אותנו לשם. 500,000 איש, לפחות, רצו ושמו את הפתק שלנו, אחרים הסתכלו על המפלגה שלנו, כי אמרו לעצמם, הם ייכנסו, אנחנו בינתיים נצביע למישהו אחר בגוש הלאומי. נוצרה פה ממשלה בפעם הראשונה שהיא ממשלה לאומית אמיתית. אין בה אף גורם, לא מרכז ולא שמאל. יש בה רק את הגוש הלאומי. ואנחנו חשנו היום, אחרי שעשינו הערכת מצב סיעתית, באמת בעמוקה ורצינית,
לא שלפנו פה שום דבר, באנו לעצמנו ואמרנו, אנחנו חייבים ליישם שלושה דברים. להפסיק לדבר, להתחיל לפעול, להפסיק לתרץ ולהביא תוצאות, להפסיק להתנצל ולהתחיל למשול. כדי שהדברים האלה יקרו, אנחנו חייבים שראש הממשלה יבין שאנחנו לא תקן של אצבעות. אז אתה אומר, האצבעות שלנו לא מובטחות לראש הממשלה, ואז השאלה היא, לאן זה הולך? כלומר, יכול להיות שזה איום סרק. לא, זה באמת לא איום. זה ניסיון להסביר לראש הממשלה בדרך הכי הגיונית, שבה בעצם, כן, אנחנו מוכיחים שיש לנו כוח, אנחנו באים ואומרים לראש הממשלה, בוא, אנחנו לא מאיימים עליך, אנחנו גם לא רוצים לפרק את הקואליציה הזאת. אנחנו מבינים את הפוטנציאל האדיר של הממשלה הזאת, אבל אתה חייב לקחת אותנו בחשבון, כי הבטחנו משהו לבוחרים שלנו, ואנחנו לא רק נספחי ליכוד. ומה אתה חושב שראש הממשלה רוצה לעשות? כלומר, אנחנו רואים עכשיו שבאמת יש פער מסוים בין העמדה של עוצמה יהודית. אגב, זה פער שאנחנו גם ידענו אותו לפני הבחירות, זה לא דבר שמפתיע, כן? יש פער במדיניות, במה שחושבים, בסגנון, בכל מיני דברים. עכשיו השאלה, אם אתה חושב שראש הממשלה יקשיב למה שאתם אומרים, והוא יגיד, אוקיי, אני אכניס עכשיו את השר לביטחון לאומי לדיונים ביטחוניים וכו', או שהוא יבחר לעצמו דרך אחרת. במשחק הפוליטי, יש פה שותפות. אנחנו שותפים בקואליציה. אני מעריך שראש הממשלה יכול לשבת עם עצמו רגע לפני שהוא בא לשבת עם איתמר, ולהגיד לעצמו, רגע, יכול להיות שטעיתי. יכול להיות שפחות מדי התחשבתי בדעות של האנשים האלה. אתה חושב האלה. שזה מה שהוא יעשה? אני מקווה שזה מה שהוא יעשה, כי אני יודע לבוא ולהודות וטעויות שאני עושה, ואני חושב שראש הממשלה שלנו, בנימין נתניהו, שהוא איש חכם ואיש מנוסה, יודע לבוא ולהגיד לעצמו במקומות מסוימים, איפה הוא הלך רחוק מדי, או קצר מדי, או איפה הוא טעה. אני אשאל אותך שאלה קצת קשה. הוא איש מספיק אחראי כדי לעשות את זה. רגע, ואני רוצה להגיד לך משהו. Okay. אל מול השאלה שאני כמעט בטוח שאני יודע מה תשאלי, okay. אז אני רוצה לומר לך את זה בשפה מאוד ברורה. אם אני צריך להסתכל על עצמי במראה ולראות צביקה, שהבטיח ועושה הכל כדי לקיים את ההבטחה, או לראות שם מישהו שנכנע רק בשביל להישאר בכנסת, אז אני אמשיך לעשות ולעמוד על האידיאולוגיה שלי. גם כשהאופציה תהיה אולי הכנסה של המחנה הממלכתי, אני לא אומרת שזה על הפרק, אבל אולי זה כן, אולי זה מה שאתם חושבים שהולך לקרות. שרה, אני רוצה לעמוד מול הציבור שהאמין בי. כי אני שמעתי אותך היום, צביקה, אני שמעתי אותך היום אומר... אני יודע. שיכול להיות שזה מה שנתניהו רוצה, את גנץ. ויכול להיות שזה מה שנתניהו רוצה, ואני לא מתכוון... להילחם על כיסאי. אני מתכוון להילחם על הדרך שבה אני מממש את ההבטחות ומביא לידי ביטוי את האידיאולוגיה והחזון. בשביל זה באתי, אני מספיק מבוגר, בשביל להסתכל במראה ולומר לעצמי, צביקה, אתה עושה את המעשה הנכון. אני לא רוצה okay. ממשלה אחרת, אני רוצה את הממשלה הנוכחית, אבל אני רוצה ראש ממשלה שמבין שאת חוט השדרה האידיאולוגי, או על חוט השדרה האידיאולוגי, הוא לא יכול לוותר, כי זה אומר ממשלה נכה. צביקה, אני רוצה בכותרת, אם תוכל, להתייחס לסבב המינויים היום. ראינו שאופר וינטר לא קודם, ראינו, וגם אני שומעת ככה מאחורי הקלעים, שכל רמטכ"ל ככה מסובב את עצמו באנשי שלומו, ובסופו של דבר, לא יודעת, אולי יש פה מסר לקצינים דתיים, מה אתה חושב? אז אני רוצה להגיד לך את זה בשלושה מישורים ובקצרה. כן, קצר, האנשים, כי... האנשים שנבחרים הם אנשים טובים. כן. אלה אנשים שעשו משהו, הם הגיעו למקום שהם צריכים להגיע, והם עומדים בתחרות עם אנשים נוספים. זה א', ב', אני מאוד כואב את העובדה שאופר וינטר לא קודם, הוא אחד הקצינים הערכיים האמיצים שיש לנו, זה מסר אם היה מקדם אותו, מסר שמראה לצבא, אני יודע לקדם גם אנשים שהסתערו ושהוכיחו אומץ לב. הדבר האחרון, בכל מערכת, ללא יוצא מן הכלל, ראש המערכת יבחר אנשים שהוא יודע שהשפה המשותפת שלו איתם היא טובה יותר, לפעמים זה על חשבון האיכות. כן, זה קורה גם בצבא.
צביקה פוגל, חבר הכנסת צביקה פוגל, אלף היה מאוד מעניין לדבר איתך. חסרת לנו קצת מאז החקירה שזומנת אליה שש שעות על דברים שאמרת. אני מקווה שזה לא, השתיקה שהייתה לא הייתה קשורה לזה, אבל נשמח כמובן לשוחח איתך עוד. תודה רבה. לא, השתיקה לא הייתה קשורה לזה. תודה לך. אנחנו נרחיב בעניין הזה בפעם אחרת.